נפגשים עכשיו אני, ירון, עודד, יוסף, ועוד כמה חבר'ה שלו. איזה שישה, שבעה הולכים לשבת במסעדה, פה, ברחובות, לא רחוק ממכם. יושבים, כל אחד מזמין לעצמו איזה מנה יפה ככה. מנה ראשונה, מנה עיקרית, כוס זירו, קר לידו. רואים שאני רעב, נכון? מסיימים לאכול, עכשיו בראש שלנו, כמה זה צריך לעלות? כוס זירו, אתה אומר לעצמך, בקבוק ליטר וחצי, כמה עולה היום? 10 שקל? בזכות ליברמן? השם יתאפל בו, נכון? 10 שקל? ליבר אמן? 10 שקל? במקום 6, ליבר עשה את זה כמו אמן, 10, נכון? אז אתה אומר, כמה כוסות שתינו? לא כוס אחת שתינו, 6 כוסות, כל אחד כוס, הסתפקנו, כמו הרמב״ם שכותב, לא לשתות בזמן הסעודה. 2 כוס אחרי, אנחנו צדיקים, אנחנו מה הולכים לפי הרמב״ם? שותים אחרי. 6 כוסות כפול 200, כמה זה? ליטר נקודה 2, יש עוד שארית בקולה, אז בקבוק קולה צריך להיות 10 שקל, בסדר? ירון אכל סטייק אנטריקוט, זה מה שהוא אוהב, חבר שלו אכל פילה, הוא אוהב. וואלה, דודו אמר, אני היום בדיאטה, אני אוכל דניס. יוסף לידו אמר, אני אוכל את הסיגר הממולה, ואני, מה זה דיאטה רצחנית? אני אמרתי, אני היום, הלאה, חתיכת פרגית קטנה עם סלט קצוץ, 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 כמעט מיץ. ישבנו קצת חינה, קצת זה, אתה, מגיע לך חשבון, 6 אנשים, מגיע לך חשבון, 2,700. סליחה? כן, כן, אדוני. נראה לי שהתבלבל באפס, נשמה טהורה. סליחה? לא, לא, זה לא 27,000, זה 2,700, רק. לא, לא, נשמה, התבלבל באפס לטובתי. לא הבנתי. מנה כזאת זה 270. אתה צודק, כמעט 270, הייתם פה 3, קצת תוספות, הגעתם ל-2,700. לא, לא, התכוונתי כולנו ביחד, בנורמה זה 270. נשמה, אתה עזוי. 270 זה רק כשנכנסת באלן אלן. למה ככה? מה זאת אומרת למה ככה? קריא למנהל, קריא לבעל הבית, קריא לו. מה שלומך, אלן, מה שלומך? בסדר, איך שאתה, בסדר, איך? איך המסעדה? נגיד לך את האמת, הכל היה טעים. נו. אבל מה זה המחיר הזה? אתה לא חושב שזה גוזמה? זה הגזמה! אתה עשק, אתה עשקן! אמר לו, על מה אני עשקן? כל המחיר כתוב לך ליד המנה. לא, לא שמתי לב! בוא נעשה אני ואת החשבון יהיו סולניקים! אומר לו, נו, סולניקים, איזה חשבון? אמר לו, אנחנו שתינו פה כל זה, נגיד פחית וזה, נגיד פה גם. כמה זה עולה? 20 שקל? אתה צודק. כל החתיכות שאכלנו ביחד, אני קונה קילו, קילו אני קונה ב-120, לא אכלנו פה קילו בשר, תעשה 120, זה 130? טוב. והסלט, כמה עולה כל הסלטים, כמה שקשקשת פה? ומה זה, השתבח שמולד, יש לך צלחת ענקית, כמות של ברווזון? כמה הלכה פה ירקות? 30, 40, כמה הגענו? 170? והדק דניס, קילו, כמה עולה היום? מה היה פה? 2 חתיכות, חתיכה קטנה, פילה, שמילה. אני בביס גמרתי את הפילה שלך. תוסיף ל-170, עוד 70 זה 240. נו, והסיגר הזה, אני קונה היום סיגר של סוגלובק כפוס, אבא שמן. כמה עולה שמן? 2 שקל סיגר, 10. כמה זה כבר? זה 100, מה אתה? איך הגעת מ-250 לשפעה? איך הגעת? איך אתה מתבייש? אני לא בא לפוטר! אתה גנב! ההוא קלט שיש לו עסק עם שבש. אמר לו צדיק, תקשיב, כל מה שאמרת אמת לאמיתה. לא מדויק במחירים לשמה תאורה, אבל אני אשאל אותך שאלה. היה לך כיף במסעדה? לא הבנתי. תירגע, תחשוב, עכשיו, לא עלה לך, עזוב, עליי! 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 כמה תרצה לשלם, שלם, בסדר? בסדר. רק דוד, מה אמר לו? תענה לי את האמת. היה לך כיף במסעדה שלי? האמת, כן. איך הייתה האווירה? חשמלת, מיוחדת, אין דברים כאלה. ואיך ההרגשה?
אמר לו, פצצה אחי. אומר לו, והטעם של האוכל? אמר לו, גן עדן. האמת, שיבך הולך לפניך, קושקוש. אומר לו, תגיד לי, תגיד לי, והמוזיקה? אומר לו, מה? שמת פה דיסק? בול מה אני אוהב. אמר לו, והבילונות? אומר לו, אתה תעשה רוגע? אמא לא ואבא לב. אמר לו, תקשיב, אתה יודע כמה עולה פה כל וילון? הסגלגל המיוחד הזה? טונות של כסף. אתה יודע כמה אני משלם שכירות פה? טונות של כסף. אתה יודע כמה אני משלם... אבל תגיד לי, אתה עזעת שישבת כאן? למה שאני אזיע? יש חורף. נו, והיה לך קר מדי? לא. אתה יודע, יש פה מיזוג? אתה יודע כמה אני משלם חשב? אתה יודע כמה המיזוג עלה פה התקנה? אתה יודע כמה ההחזקה? אתה יודע כמה חשמל אני משלם כדי שתישב פה באווירה נעימה? אתה יודע כמה עלתה הבנייה פה? והמוזיקה שאתה שמעת זה לא דיסק, קושקוש, תסתכל מעבר לפינה. אתה רואה את הנגנים שיושבים שם שעשו לך נעים? אתה יודע כמה הם עולים? והטעם המתוק, אתה יודע שיש לי פה שף, לוקח קונטיינר של כסף? והמלצרים? מה אתה חושב? זה כמו שאני מסביר למישהו שאתה מזמין שיעור תורה, אתה לא מזמין רק אותי. אני בא באהבה. אבל כשאני בא, יש אחריי גרפיקאית, יש אחריי מזכירה, יש אחריי סוגר שיעורים, יש אחריי עוזר צמוד, יש אחריי מי שעונה לטלפונים 24-6, יש אחריי עורך, יש אחריי איש לייב, יש אחריי צלם, יש אחריי עוד צלם, יש לי כביש 6, יש לי דור אלון, יש לי פז, דלק, תחנת דלק, אמא של דלק, סבתא של דלק, יצחק תשובה, מי שאתה רוצה. זה לא אתה רואה עכשיו, בא מישהו את קין שזה, בא מישהו זה, זה לא ככה, קושקוש. זה יש פה ארגון שלם שעומד מאחרי מה שאתה רואה עכשיו. עכשיו השידור הזה משודר בחי לכל העולם. לוס אנג'לס, אפריקה, הונולולו, גואטמאווי, מאווי בלי גאטה. אנשים עכשיו, אנשים בבית סוהר, אנשים עכשיו עושים בנגים רואים שיעור. אתה יודע את זה קושקוש, על מה אתה... יש לי בן אדם אמר לי, שמע, אני בשבת, בלי הסיגרי, בלי הפייסל, ובלעדיך לא עובר לי השבת. שם ירחם עליו. זה... אל תסתכל עכשיו, יש עוצמות. יש פה כביש, יש כל רכב, 900 שקל בחודש. יש פה דלק של 4-5 מכוניות. על מה אתה מדבר? שכנעת אותי. סוזי! מאמי. קחי לך 300 כפרה עלייך. ו-2,700, המנהל שאתה שכנע אותי, 3 באהבה. וסוזי, היה לך שירות מדהים. יאללה, זוזי, סוזי, זוזי. יצא מהמסעדה. איך ש... סוזוקי מרמלדה יוצא מהמסעדה. מה הוא רואה? הוא רואה עוד 5-6 כמור יושבים. אוכלים כמעט אותו אוכל, אפילו טיפה יותר. יוצאים בלי לשלם. רגע, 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 ירון, רגע, ירון, קלטתי, אח שלך קלט פה משהו? עודד, אח שלך, דוד, אח, זבולון, אח שלך קלט משהו? זה כבר לא יעבור לו בשקט, וואלה, תחמן, סיבב אותי, תחמן אותי, פימפם אותי, עשה לי עם הפומפה, הוציא לי את הכל, הסכמתי, אבל זה שקרן. סוזי, קריא למנהל. יאללה למנהל, הגיע המנהל, אומר לו, תגיד לי, אחרת עברת. וואלה, אתה יש לך לשון חלקלקה, אתה עשב, איש צייד בפים, צדת אותי, אללה, קנית אותי. אבל אני קלטתי פה, אח שלך קלט, אומר לו, מה, אני פרייר? אני לא פרייר, אומר לו. אומר לו, מה קרה? מה קרה? בוא, שהם לא ישמעו, לא נעים, לא יגידו עין שלי עליהם. אנחנו ישבנו בשולחן העגול הזה, שעלה לנו שלישייה בסוף. ולידינו שולחן, בדיוק אותם אנשים, כמעט אותה הזמנה, ואתה יודע מה? לא תגיד אני גרידי. אבל שמעתי שהם הזמינו עוד סלט, ועוד איזה... עוד... אותה הזמנה,
כמו שלנו טיפה יותר, אני 2,700 זה בלי כסף? תגיד לי, על מי אתה עובד פה? חלונות, סגלגל, גלגל. אני אעשה ממך גלגל עוד רגע. אתה תעוף כמו גלגל. תענה לי, למה? אמר לו, קושקוש, תגיד לי, מלצרו אותך פה? אומר לו, כן, שילמתי לסוסי 300. אומר לו, איך היה השירות? אומר לו, אמיתי, מדהים, אבל... די, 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 אמר לו, די. די, מחר אותו, תפסיק שבן אותי. תענה לי למה אני שילמתי והם לא. אומר, אם תענה לי, אני אענה לך. איך היו המלצרים? מדהימים. אתה יודע כמה זמן הם עובדים פה? אומר לו, כמה? אומר לו, בין 8-12 שעות ביום. נו, ומה, לא שילמתי מספיק? לא הבנתי. לא, לא בסדר, שילמתי, כתוב 10%, 12%. 300, תעשה חשבון בקסיו, באייפון, זה לא שילמתי מספיק, לא. אומר לו, תענה לי. המלצרים, מגיע להם לאכול? ברור! אומר, ומה הם צריכים לאכול? אומר, אתה הכי טוב, למה לא? גם אני, גם לי, גם אני, גם אני, גם לי. אומר לו, נו. אומר לו, מה קשור זה לזה? אומר לו, פה ישבו מלצרים. אה? אומר לו, השולחן שהזמינו פה מקודם, זה מלצרים, ומגיע להם ב... בחוזה עבודה, מגיע להם סעודה פעם ביום לפחות. ומה שהם רוצים, הם אוכלים. לא נותנים לך מה שאתה מבקש, גם הם רוצים מה שהם מבקשים. אמר לו, זה היו מלצרים? אומר לו, לא בסנוקר, אבל זה היו מלצרים, כן. סליחה. טוב, ביי. ביי, ממי. אומר הרב הקדוש רבי ישראל מסלנטר, אומר. אומר רבי ישראל מסלנטר הקדוש, אומר. אומר, ככה זה העולם הזה. ככה גם הקדוש ברוך הוא דן את העולם הזה. היום הזה, זה יום הדין, הקדוש והנורא. אומר, ככה זה העולם הזה. הקדוש ברוך הוא. זה בעל המסעדה, ואנחנו בעולם או שאוכלים ומשלמים, או שממלצרים ואוכלים חינם. אתה רוצה לאכול בלי לשלם? אין בעיה, תמלצר אותי. אתה רוצה ליהנות? תמלצר. אתה רוצה לאכול את הארוחה הכי טובה, אבל היא תהיה לך בחינם? תשרת אותי. איך? תשרת בני אדם. כי מה תפקידו של מלצר? להיות נאמן למעביד שלו, ולשרת את מי שבא לאכול אצל המעביד שלו. ובזה הוא הופך להיות מלצר טוב. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה להיות מלצר שלי? אתה מקנה בזה שישב ואכל? תהיה מלצר. כי מי שמלצר בני אדם, מי שעוצר רצון השם בעולם, בסופו של דבר יהיה לו ארוחות חינם. אומר הרב הקדוש מסלנטר, אומר הרב ישראל הקדוש, אומר מי שרוצה להיכתב לחיים טובים, הבטחה אלוקית, יקבל על עצמו, אני הולך להיות מלצר שלך אבא. אני הולך למלצר אותך. אני רוצה למלצר אותך אבא. אני רוצה לשרת את הילדים שלך. אני רוצה לעשות להם טוב. אני רוצה להרגיש להם טוב. אני רוצה לעשות להם רק טוב, אבא. איך עושים טוב? תורה וחסד. תפסיקו להרוס אחד את השני. תפסיקו לקלקל אחד לשני. תפסיקו להטביע אחד את השני. אחרת אתם ישקעו בגללכם. ימותו בגללכם, ישקרו בגללכם. תשרתו אנשים. אומר השם, אתה משרת מישהו, אתה מלצר מישהו? בבי לא יחס לך כלום. אתה תשב, אתה תאכל את המנות שאפשרים אוכלים. אבל הם ישלמו על המנה, אתה תאכל חינם. כי אתה מלצרת.